בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים, יהי אור, ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה. ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ויאמר אלוהים, יהי רקיע בתוך המים, והיא מבדיל בין מים למים. ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע, ובין המים אשר מעל לרקיע, ויהי כן. ויקרא אלוהים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר, יום שני. ויאמר אלוהים, יקבו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותיראה היבשה, ויהי כן. ויקרא אלוהים ליבשה ארץ, ולמקרה המים קרא ימים. וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים, תדשי הארץ דשא עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו, אשר זרעו בו על הארץ. ויהי כן. ותוצא הארץ דשא עשב מזריע זרע למינהו, ועץ עושה פרי אשר זרעו בו למינהו. וירא אלוהים כי טוב. ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי. ויאמר אלוהים, יהי מאורות ברקיע השמיים להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאורות.